הנשיא האמריקני דונלד טראמפ ייפגש הערב עם יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן, כשברקע מסמך העקרונות החדש של חמאס, מיד נרחיב עליו, ההחלטה של אונסקו שישראל היא כוח כובש בירושלים, ועוד עניינים שקשורים בזה, שלום לך יאנה סורדנה כתבתנו. אז בואי נפתח עם ההחלטה של אונסקו. בעצם החלטה שאין לה משמעות מעשית, מיידית, אבל החלטה היא החלטה, ישראל היא כוח כובש בירושלים, כל ירושלים, לא הפרדה בין מזרח ירושלים למערבה. כן, נכון. לראות את ההחלטה הזאת לטעמי בפרספקטיבה יותר רחבה, במובן הזה שנכון שיש הרבה ביקורת, ובסופו של דבר ההחלטה היא כן החלטה פוליטית שמבקרת את ישראל, את פעילותה במזרח ירושלים, במערת המכפלה, כן, בעזה ובעוד מקומות, אבל מהצד השני מדובר גם ב... כן הישג דיפלומטי נוסף של ישראל, במובן הזה שאם לפני שבוע דיברנו בהקשר של ההחלטה הזאת על הסיכומים שיש בין מדינות ערב לגרמניה לגבי פשרה בניסוח ההחלטה ומצד שני תמיכה גורפת של כל המדינות באיחוד האירופי, אז בסופו של דבר נכון לאתמול לאותה החלטה שהצביעו עליה, רוב המדינות בעצם או נמנעו או התנגדו, רק מדינה אחת באיחוד האירופי, שוודיה, הצביעה נגד ההחלטה, בעד ההחלטה הזאת, כן, והיום הייתה שיחת נזיפה לשגריר שוודיה בישראל. בהקשר הזה אז צריך נראה לי לראות גם את התמונה הזאת, והיה גם הרבה לחץ גם של ישראל וגם של ארצות הברית במובן הזה בשביל לפרוץ את הסיכומים האלה. בסופו של דבר ההחלטה הזאת, לפני כמה חודשים עברה החלטה קודמת, ההחלטה הזאת היא כן מרוכחת יותר, היא לא מזכירה את המושג מסגד אל-אקצה, והיא מדברת כן על ההכרה בירושלים כעיר של שלוש הדתות, אבל המהות שלה הפוליטית היא מאוד מבקרת את ישראל, וכמו שאמרת, כן, מגדירה את ישראל ככוח כובש. היא מטילה ספק בריבונות הישראלית בירושלים, בעצם בשורה התחתונה. כן, אבל את יודעת, מדובר גם באונסקו ולא במועצת הביטחון, אז צריך בכל זאת לקחת את זה, כן, בחשבון. ברור. אגב, בהקשר הזה צריך להגיד שראש הממשלה הודיע היום על הקיצוץ הנוסף, כן, בכספים שמועברים לאונסקו. אם לשקלל את כל הקיצוצים שהודיעו עליהם בחודשים האחרונים, אז מכמעט 12 מיליון דולר שמעבירים לאום, זה יורד לשני מיליון וקצת דולר שיעבירו לאום. השאלה מה זה אומר לגבי ההשלכות של המעורבות של ישראל בהצבעות באום ודברים, כן, מהסוג הזה. כן, טוב, בואי נגיד שלום לסגן אלוף במילואים אלון אביתר. שלום לך, אתה לשעבר יועץ למתאם הפעולות בשטחים. בשורה התחתונה, ההחלטה באונסקו לא משנה בעצם שום דבר, זה רק עניין תדמיתי. בוודאי. אומנם כבר הבוקר הספקתי לראות כותרות של התקשורת הפלסטינית, הם חוגגים על העניין ומנסים לגזור קופונים, בועחה, מפגש אבו מאזן טראמפ, אבל גם הסיפור הזה יעבור 24 שעות, מחר כותרת אחרת. הפלסטינים לא מתרגשים מהעניין, למרות שזו תמיכה, הייתי אומר, רוח גבית קלה, לא שערה. הסיפור הזה לא אונסקו. גם לא מבחינת הפלסטינים, גם הם מבינים ששאלת האקרדיטציה הישראלית באשר לירושלים לא תיבחן על ידי תת ועדה על ענייני באום, אלא בגרוס המודו בביתים אחרים לחלוטין. אם כי מבחינת הפלסטינים זה נחמד לראות איזושהי אחדות בעולם הערבי, שאנחנו לא רואים אותה בכל הנוגע לסוריה למשל, ודברים בהחלט, איומים בהחלט. אחרים אבל כאשר, שקורים בעולם. כאשר יש יריב משותף, אז אין, כן, בעיה להתאחד סביב העניין, אבל הסיפור הגדול או הזרקור הגדול שהפלסטינים מכוונים אותו הוא לוושינגטון ולא לאונסקו. כן, אז בואו נדבר רגע על הפגישה הראשונה של טראמפ ואבו מאזן. איזה דרישות אבו מאזן יציג הערב? תראי, שאלה איזה דרישות הוא יציג לעומת איזה דרישות התקבלו, כן? גם אבו מאזן מבין שצריך להיות פה יותר רגישים ויותר זהירים מבעבר. ממה שאנחנו שומעים בשלב הזה, שארצות הברית והבית הלבן כן יציג דרישה להפסיק את המימון של הכספים למשפחות המחבלים, שזה כנראה תוצאה מהלחץ של הסנאטורים שהופעל בימים האחרונים, כן, לדרוש ממנו משהו מעשי, כן, כמו שדורשים לדוגמה מישראל, כמו שטראמפ דורש מישראל לבצע צעדים כלכליים בוני אמון כלפי הרשות הפלסטינית, וגם להיאבק בהסתה נגד ישראל, זה משהו שידרוש הבית הלבן. תראי, אני מניחה שמבחינת אבו מאזן וברמאללה יש איזו אופטימיות מסוימת בהקשר לפגישה הזאת, כי כן רואים שטראמפ נחוש
לפרוץ פה איזה, לעשות פה איזה מהלך, כן, ולהתניע את השיחות מחדש, אבל מהצד השני גם אני לא יודעת כמה הם מאמינים ברצון של ישראל, כן, לשבת לשולחן המסע ומתן, כן. מה שיהיה מעניין לראות זה גם איזה דרישות יציג בפומבי הבית הלבן לאבו מאזן, האם הפעם בניגוד לפעם הקודמת הפגישה, אותה פגישה במסיבת העיתונאים עם נתניהו ש... לא אמרו על שתי מדינות, אלא טראמפ דיבר או על מדינה אחת, או על שתי מדינות, האם הפעם כשהוא עומד לצד אבו מאזן הוא ידבר על מדינה פלסטינית ותמיכה שלו כן, בזה? כן, ההצהרות של טראמפ. כן, וגם הפגישה. אני מניחה שהדבר המקסימלי שיכולה הפגישה הזאת להתניע, בנוסף לפגישה אולי שתהיה עתידית עם ראש הממשלה, זה איזושהי פסגה משולשת בתיווך אמריקאי כן. בוושינגטון של אבו מאזן ושל נתניהו, ואני מניחה שאבו מאזן כן יביע את ההסכמתו לקיום פגישה מהסוג הזה. וזה גם תלוי נגיד במוטיבציה של טראמפ באמת לקדם פה תהליך שלום, והפלסטינים מגיעים לפגישה היום עם איזשהו ניצחון קטן בכל הנוגע להעברת השגרירות האמריקנית לירושלים. הם מעודדים, הייתי אומר, משתי נקודות. אחת, זה ההקפאה האמריקאית, אם זה קורא לזה כך, או אי רענון, הכוונה של טראמפ במהלך הבחירות להעברת השגרירות. בעצם העובדה שהנושא הזה נדחה בינתיים עד הודעה חדשה, אפשר לומר, הוא מבחינתם הישג. יתרה מזאת, ההישג הגדול עוד יותר זה המפגש של אבו מאזן מול טראמפ. נכון הוא שהפלסטינים מצפים לדחיפה של תהליך המסע ומתן של המגעים וללחץ אמריקאי על ישראל ללכת לקראת הפלסטינים, אבל מצד שני לפלסטינים ברור שגם יצטרכו לתת משהו בתמורה. אין ארוחות חינם בעניין הזה. יש כבר היום גם דיבורים בקרב גורמים פלסטינים על תשלום שהפלסטינים יצטרכו לתת, כי בסוף... אז מה התשלום? התשלום הוא רטוריקה אנטי-ישראלית להימנע מזה, התשלום הוא הפסקת מימון למחבלים. מהו התשלום הפלסטיני? אני אומר כך. קודם כל נתחיל ונאמר ב-60 שניות שלפני 3 חודשים כשטראמפ נבחר, ההיסטריה במסדרונות ברמאללה הייתה רבתי. הפלסטינים רעדו מהעובדה שטראמפ הולך לקחת את הבחירות ונבהלו מהעובדה שהאיש גילה עמדות פרו-ישראליות במובהק גם לאור הצהלות שהיו בבניין הזה לאחר שטראמפ נבחר. הקריאות הגנאי שהיו ברמאללה על טראמפ בפומבי און רקורד היו כאלה שמבחינתם היה ברור שמדובר פה כאילו נבחר איש ליכוד לזה, קראו לו משוגע ופשיסט וכולי. היום האווירה נראית אחרת, כלומר העובדה שהנשיא האמריקאי מבחינתם למד את הנושא, כולל נושא התנחלויות וכולי, וגימד או הייתי אומר רידד את הציפיות הישראליות, מבחינתם היא כדור שלג שיכול לרוץ גם לכיוונם, כלומר יש פה בהחלט נתון מעודד הייתי אומר. באשר לתמורה הפלסטינית, נאמר כאן גם על ידי ינה בנושא ההסתה, ההסתה היא עניין כמעט בלתי מדיד, כמעט בלתי מדיד. אפשר לומר שהדרישה האמריקאית המקסימליסטית שיכולה להיות בעניין זה תפחיתו משמעותית ותטפלו בנושא הסתה והפלסטינים יעשו כן עם הראש ולפחות בהיבט הפומבי יורידו את הווליום. איפה הבעיה של הפלסטינים כמו שאני רואה אותה? אם הפלסטינים ידרשו לתת תמורה, גם זה לא בטוח, כי יכול להיות שהישראלים בעניין הזה לא יענו, לא יהיו פה פרטנר להקפאת התנחלויות למשל. בנושא התשלום לאסירים ולמשפחות המחבלים. זו נקודה מאוד משמעותית שהפלסטינים בעניין הזה כבר מתחילים להכשיר את השטח לצירים עוקפים. כלומר, איך מצד אחד... זה משהו כן שקל לבדוק, אבל אפשר לעקוף. בוודאי, קל לבדוק. הפלסטינים אגב עשו כמה פטנטים עד היום, כולל בדרישות אירופאיות שהיו לפלסטינים בעניין הזה להפסקת התשלום, ועשו את זה לא דרך הרשות הפלסטינית, דרך אש"ף, מין כל מיני קונץ פטנטים כן. כאלה שמרקחים כן. את העניין ומלבינים אותו. אבל בינתיים כל מנגנון התשלום עובד. רק היום בבוקר אבו מאזן דואג לומר בכותרות של העיתונות הפלסטינית, האסירים לקראת הפגישה, האסירים הם סמלנו וגיבורנו. יש פה בעייתיות, הוא לא יכול לחזור חזרה הביתה מוושינגטון ולומר רבותיי אני חותך את החבל הזה, זה באותו רגע סיום קדנציה אפשר לומר, כי זה המרחב הלגיטימי הכי גדול והכי משמעותי בחברה הפלסטינית. אז השאלה כמה נשיא אמריקאי התעקש על הדבר הזה? תראי, יש פה עניינים שתלויים גם בלחץ ישראלי וגם בלחץ יהודי. יש פה, אני לפחות רואה בתקופה של החודשים האחרונים, מסע, קמפיין ישראלי ולחץ שהולך וחוזר ונראה מעל המדיה וגבי המדיה וגם מפי סנאטורים אמריקאים אפילו, שלוחצים, יש עשרות סנאטורים אמריקאים שחתמו על נייר בוושינגטון שדורשים מטראמפ להפסיק את המנגנון הזה.
כמה טראמפ יתעלם מהעניין או לא, אנחנו עוד לא יודעים. אך שאלה איזה מנוף זה יוביל על ההנהגה הפלסטינית. אם יעשו לפלסטינים נו נו נו, אבל המנגנון הזה יימשך, אז לא, התמורה בעצם תרד מהפרק, כן. בהקשר הזה. כן. אני יודע, אני רואה שיש חשש פלסטיני מהנושא הזה. שתיים, יש בהחלט, הייתי אומר, עמידה פלסטינית פומבית וגם לא פומבית, על כך שאנחנו, בהמשך לדברים גם שיהיה נאמר, אנחנו לא מוכנים לשום פתרון של מדינה אחת, או זמנית, או איזושהי סיטואציה מדינית אחרת, שהיא לא מדינה פלסטינית זו לצד זו. כלומר, ובירתה ירושלים, עם כל המשמע, בקיצור, עמדות הליבה הפלסטיניות עומדות להיות מוצגות שוב ושוב. ברור. נושא ההתנחלויות, לדעתי, יעלה במלוא הסט. ונדמה לי שבעניין והפלסטינים ירצו עד אז לחזור עם הרבה כסף הביתה. אבו מאזן לקח איתו אנשי כלכלה לוושינגטון. חוץ מהסייבריקט ומג'ל פארד שאחראי לתחום הביטחוני, הם רוצים לחזור עם מזוודה, עם כסף אמריקאי חזרה הביתה, בהתחייבויות. אגב, את הסיוע הפלסטיני לא מקצצים. לא רק שלא מקצצים, הם גם רוצים לחזור עם נוספת, כי היו כל מיני שמועות מוושינגטון שהולכים להגדיל את זה. והדבר הנוסף, הפלסטינים בהחלט ילחצו על טראמפ, לדעתי, על ישראל, להגדיל ולהרחיב משמעותית, חוץ מהשיחות וכו', את כל המחוות הכלכליות, השלום הכלכלי, מה שנקרא. כן. זה לא יתנגש עם אינטרס ישראלי, כן. בגדול. יש כן. כמה תוכניות כבר מוכנות בעניין הזה. לך צנטר, קבל תוכנית מספר 1, מספר 2. כן. פה יש מנגנון. זאת אומרת, זה מתיישב עם הרעיון הישראלי של שלום כלכלי, להרחיב, לפתוח את שגרת התנועה, מחסומים כן. וכן הלאה, זה משהו שישראל כן. יכולה להתמודד איתו בלי בעיה. אני רוצה לשאול אותך, יאנה, אנחנו זוכרים בתחילת הקדנציה הראשונה של ברק אובמה, את ההצהרות שלו בעניין מסע ומתן בין ישראל והפלסטינים. טראמפ, היו לו כל מיני אמירות, הוא גם בפגישה שלו עם נתניהו דיבר על החשיבות, אבל זה היה נדמה כאילו זה לא בראש סדרי העדיפויות שלו. צפון קוריאה חשובה, וסוריה אולי חשובה, והמערכת יחסים עם רוסיה חשובה, אבל המערכת היחסים בין ישראל והפלסטינים קצת פחות, וכאן עולה השאלה עד כמה הדבר הזה יהיה לו חשוב כדי להושיב את השניים האלה, אבו מאזן ונתניהו, לשולחן המסע ומתן. דווקא אני חושבת שבתקופה האחרונה ראינו להפך שינוי גם ברעיונות שטראמפ מעניק לתקשורת, הוא העניק רעיון בסוף השבוע לרויטרס על 100 הימים הראשונים שלו, ומה שהוא אומר שאני נחוש מאוד, וזה בראש סדר עדיפויות שלי, להביא לעסקה בין ישראל לפלסטינים, דווקא במובן הזה שהוא רואה את עצמו כאיש עסקים, כן, אנחנו כן. כל פעם מדברים על זה, אבל הוא רוצה להביא לעסקה, אני חושבת, במה שאף אחד מהממשלים הקודמים לא הצליח, השאלה כן. כמה הוא יכול. אתמול שמענו בערב את מקמאסטר, היועץ לביטחון ביטחון לאומי החדש שלו, שבאירוע שקשור ליום העצמאות של ישראל, אמר דברים מעניינים. הוא אמר לנשיא ארצות הברית החדש, אין הרבה סבלנות. הוא רוצה לראות תוצאות. הסוגיה הזאת של אין הרבה סובלנות, אז מצד אחד הוא יכול אולי לגשת בדרכים יצירתיות יותר, כן, לפתרון הסכסוך, אבל מצד שני, פה יש נראה לי יותר סבלנות ורצון למרוח את הדברים, כן, בשני הצדדים, והשאלה באמת עד כמה שני הצדדים פה רוצים מעוניינים, להגיע כן. למעבר לפסגה כלשהי, למשהו, זו שאלה מאוד גדולה שאני לא חושבת שיש תשובה על זה חד משמעית, אז עד כמה תהיה לו סבלנות לאורך זמן. עכשיו הוא כן מראה חד משמעית סימנים שהוא רוצה להביא לפרוץ של מסע ומתן, הוא גם באמת מינה שני היועצים הכי בכירים שלו עוד מהתקופה של תקופת העסקים שלו לסוגיה הזאת, והוא רוצה לקדם את זה. השאלה כמה תהיה לו סבלנות אם שני הצדדים ימרחו כן. את הסוגיה הזאת ולא יביאו לשום פריצה מכל אחד מהצד שלו. כן, אני, כן. אנחנו באמת אגב מדברים על טווח הזמן הקרוב, מה יקרה בסוף המפגש, כן, מסיבת עיתונים כזו כן. או אחרת. אם אני מסתכל עוד צעד אחד קדימה, בסוף, אם וכאשר שני הצדדים יגיעו שוב בחזרה לאותו שולחן מסע ומתן מוכר היטב לכולם, ההתנגשות בסוגיות הליבה תחזור חזרה. זה יקרה מהר, במודה ומאוחר. אין מנוס מזה. אותן, לא רק אותן שתי עמדות קשיחות ישראלית מול הפלסטינית, עם פערים של, להבנתי, כמו שאני קורא את התמונה, בעת הזו לא ניתנים לגישור. עוד עניין שעולה היום לכותרות, הוא השינוי של חמאס את, נגיד, מסמך עקרונות חדש. הם משנים את האמנה שלהם? זאת אומרת, פתאום הם מכירים בישראל? בארבע מילים, או חמש, זו אותה אמנה, זו אותה אמנה באריזת מתנה. זו הגדרה. מי שקורא היטב את הטקסט בערבית, ולא את הפרשנויות,
ומי שקורא לא רק את המסמך הזה, וטוב שאמרת מסמך כי זו לא האמנה, הוא רק, והוא לא מחליף אותה, אלא רק מתווסף כן. על האמנה הישנה והטובה מלפני 30 שנה, היא לא השתנתה כן. במהותה. כן. הוא רק מתווסף עליה, ומי שקורא לא רק את הטקסט של המסמך עצמו בערבית, אלא גם את מה שדוברי החמאס, כולל הבכירים ביותר, אומרים בעקבות הפצת המסמך הזה, ובעקבות אותה חשיפה שלו, הם אומרים, רבותיי, אנחנו לא שינינו שום דבר מהעקרונות שלנו המהותיים כתנועת התנגדות איסלאמית. צריך לזכור את הקונטקסט והנסיבות שהמסמך הזה מופץ החוצה. אגב, הוא לא בשביל טראמפ, הוא לא בשביל אבו מאזן. המסמך הזה, החמאס עובדת עליו מעל שנה שלמה. יותר משנה, עוד לפני שטראמפ בכלל נבחר. מקהל היעד. קהל היעד הוא קודם כל הפלסטיני, הערבי והבינלאומי בסדר הזה. חמאס מחפשת הכרה. חמאס מחפשת לגיטימציה, חמאס מחפשת להגדיל את המנדט שלה, ואם תרצי, את השטיחים האדומים שיפרסו גם למנהיגיה בבירות כאלה ואחרות, כולל במצרים אגב. ולכן החמאס מרככת את העמדות החמאסיות הקלאסיות, הופכת את, הייתי אומר, את האג'נדה המדינית שלה למעוגלת יותר, לכזו שיכולה להתקבל במקומות שהיא לא הייתה מקובלת קודם, ומפרסונה נון גרטה בהרבה מקומות, חמאס רוצה להיות... השאלה אם המסמך הזה יכול באמת לפתוח את הדלתות האלה, אנחנו יודעים, אנחנו ערים לאימות הקולני, יש לומר, בין פתח וחמאס בחודשים האחרונים, הדברים שאומר אבו מאזן נגד חמאס והשלטון של חמאס בתוך עזה והמצור הכלכלי נגיד עליהם המסמך הזה יכול לפתוח דלתות זה מה שיפתור את הבעיה תראה זה לא יהפוך לא יעשה מהפכה ב-180 מעלות אבל חמאס מחפשת הייתי אומר יתדות לאחז בהן על מנת לאפשר לעצמה לקבל נקודות זכות או לפחות לבטל אנטגוניזם שהיה גם בקרב מדינות ערביות וגם בקרב הפלסטינים לאג'נדה הלאומתית, הג'יהדיסטית, שעד היום פתחה דלתות, אבל באופן מצומצם, לא באופן קטגורי, כולל במדינות ערביות, שלא רוצות את החמאס בתצורה הקודמת שלה. חמאס בינתיים לובשת... בתצורה הנוכחית שלה. נכון. חמאס בהקשר הזה, בואי נלך לסוגיות הליבה, או יותר נכון, לעקרונות הליבה, החמאסים הקלאסיים, הם מופיעים גם במסמך החדש. לא מכירים בישראל בשום צורה שהיא. פלסטינים מהים עד הנהר, המאבק המזוין הוא אחת מהדרכים שלנו, וגם לכל מי הדרך שלנו. הדרך. כל מי שמתהדר או מנסה להתבשם, הייתי אומר, מאמירות חמאסיות, שאנחנו נכיר במדינה פלסטינית בגבולות 67, גם כאן יש טעות, כי קודם כל החמאס לא אומרת גבולות 67. מי שקורא את הטקסט בערבית מגלה שהחמאס אומרת, אנחנו נכיר במדינה פלסטינית בקווי 67. יש הבדל פה ולא סמנטי. המונח קווי 67 הוא פריץ. קו זה משהו שניתן לחצות אותו כשלב ביניים, בדרך לגבול זה משהו קצת יותר מוצק. אז א' היא לא אומרת גבולות, זה אחד. שתיים, חמאס אומרת, אנחנו נכיר אך ורק במדינה מהסוג הזה, שזכות השיבה מלא מלא תמומש בה. זכות השיבה כולל הכל, לא למדינה הפלסטינית, אלא לתל אביב, יפו וכולי וכולי, היא חלק אינטגרלי מהאג'נדה שלנו. שלוש... נשמע, אבל זה נשמע מאוד דומה לקווים של הפתח. זה דומה לקווים של הפתח במובן זה... שזה התצורה שאנחנו נוכל בשלב הזה להסתפק בה. אבל מה אומרת החמאס? שהפתח אומרת את זה רק בשקט ובלחש. חמאס סליחה אומרת, קודם כל אנחנו לא מכירים באוסלו, לא מכירים בישראל בכלל. אשף לא אמר אני לא מכיר, אשף אמר בספטמבר 93 אני מכיר בישראל. נכון, נכון. לא מדינה יהודית וכולי, נכון. אבל בישראל אני מכיר. חמאס אומרת, אני לא מכירה בישראל בכלל. בשום תצורה שהיא, וחמאס אומרת יתרה מזאת. כל פלסטין כולה היא אדמה איסלאמית. החמאס פועלת לפי צו אמונה דתי, והפתח לא, הפתח בהקשר זה יותר לאומית. החמאס מאמצת, מטבע הדברים, היא תנועה דתית, היא לא תנועה לאומית בלבד, היא תנועה לאומית איסלאמית. וכיוון שמדובר כאן עדיין בסכסוך דתי, וחמאס לא מתכחשת לעובדה שמדובר בסכסוך דתי, נהפוך הוא, היא שמה את הנושא הדתי במרכז האג'נדה. מתוך שכך, הפערים בינה לבין הפתח, גם בהקשר הזה, הם עדיין משמעותיים. כן, טוב, אם זה נושא אבו מאזן לוושינגטון, אנחנו יודעים מתי, מה לוחות הזמנים, זה הערב ב-8? זה הערב ב-7 מתחילה הפגישה, 7 שעון ישראל, ולאחר הפגישה גם צפויה ארוחת צהריים משותפת של השניים, ממה שאני יודעת אמורות להיות הצהרות לאחר הפגישה של השניים, אבל נצטרך לראות עוד אין אישור סופי לעניין הזה. אגב, עדיין אין גם את הפגישה שנקבעה עם ראש הממשלה, כן, אנחנו שמענו שבוע שעבר שמגעים מאוד מתקדמים ויש תאריכים שבוחנים, אבל עדיין בבית הלבן אומרים שעדיין לא ברור אם הפגישה הזאת תצא לפועל, והביקור של טראמפ בישראל, אולי זה באיזשהו מקום גם תלוי בפגישה שמתקיימת היום. כן.
עוד מילה אחת, אבו מאזן צפוי להיפגש עם בכירים נוספים בממשל האמריקאי? כן, הוא שוהה שם 3 ימים בוושינגטון, הוא הגיע לשם אתמול, והוא נפגש גם עם קהילה יהודית, גם עם שר החוץ האמריקני רקס טילרסון, וגם עם סנאטורים, עם שורה של ארגונים, וכלומר זה לא רק פגישות עם הבית הלבן, יש שורה ארוכה של פגישות, הוא גם מגיע לשם באמת עם משלחת שלו גדולה, כך שידונו שם גם בסוגיות כלכליות וכו'. הרשות הפלסטינית מגיעה בו נגיד ככה לפגישה הזאת מאוד ארוכה, חוץ מזה שהייתה הכנה מאוד רצינית לזה בשבועיים האחרונים, גם תיאום עמדות, כן, מול ירדן ומול קהיר, שזה גם דבר חשוב, שלקראת הפגישה אבו מאזן מקבל גיבוי גם משתי המדינות האלה, כלומר אפשר להגיד מהליגה הערבית, כן. כן. יאנה סורנה, תודה רבה לך. ואני רוצה לשאול אותך עוד שאלה לפני שאנחנו נפרדים, אבו מאזן מגיע לוושינגטון חזק, בתוך ההסתכלות הפנים פלסטינית? אני בשונה מקולגות ומפרשנים רבים, כבודם במקומם, אני לא טוען ולא טענתי אף פעם שאבו מאזן חלש פוליטית. אני טוען שאבו מאזן חזק פוליטית, קודם כל זה מצב היסוד, ברמה הפוליטית הפנים פלסטינית. אבל, ולא נרחיב את העניין, אבל יתרה מזאת, אבו מאזן מגיע עכשיו עם שני אתגרים משמעותיים. אחד, זה הקונפליקט שהפך להיות קשה יותר, מועצם יותר עם חמאס ברצועת עזה, הזכרת את הדברים קודם לכן, כמעט גט קריטות. אבו מאזן כמעט הכריז על גט קריטות ברצועת עזה, יש פה באמת אלמנט שהוא, הייתי אומר, מחמיר באופן משמעותי את המדיניות שננקטה על ידו עד כה בנושא רצועת עזה, למשל בנושא התשלומים. אבו מאזן אף פעם לא אמר בכל רם, אני חותך בבשר החי, והעובדה שהוא יוצא עם קטן בעייתי, זה קטן בעייתי בראיית החברה הפלסטינית, החברה הפלסטינית לא מקבלת לחלוטין את העניין הזה של קונפליקט מוצר פומבי קשה מול רצועת עזה על חשבון האוכלוסייה, אז זה אתגר אחד שהוא יוצא איתו החוצה, האתגר השני זה שביתת האסירים שמתפתחת כאן, עם מרואן ברגותי שנושף בעורף, זו חטוטרת שאבו מאזן לא רוצה לקחת אותו איתה לוושינגטון, אבל אין לו ברירה, היא הולכת ומתעצמת. היום אפילו יש גם הצטרפות של עשרות חמאסניקים כבדים לשביתה הזו, היא עדיין לא מתפרצת למה שהם רצו. למרות שמרואן ברגותי בכלל לא מחמאס. לא, לא. על השובטים של הפתח הצטרפו גם עשרות חמאסניקים מהצד, בעלי משקל, היא עדיין לא הופכת להיות מה שברגותי מהפתח רוצה. או תכנן. או תכנן. בסך הכל יש סדר גודל של 1,400-1,500 שובטים. רק על סירי הפתח זה פי 3 בבתי הכלא, לכן כן. הסיפור הזה יכל להיות פוטנציאלית הרבה יותר. אז שביתת הסירים שעלולה להתפתח כאן, וסיפור החמאסי מול רצועת עזה, אלה שתי נקודות שאבו מאזן לא היה רוצה לצאת איתם. באשר למימד הפנימי הנוסף, בינתיים תחת הכותרת מאבק הירושה, וכל אלה שלטשו עיניים לכיסא של אבו מאזן, הרוחות היו לוהטות יותר לפני מספר חודשים, היום קצת יש רגיעה בעניין. ההנהגה הפתחית ושל הרשות ברמלה נותנת לו בהקשר הזה גיבוי. הבעיה שלו זה חמאס, כולל המסמך החדש, כולל לכאורה חמאס החדשה, רק לכאורה. חמאס מאתגרת אותו בהקשר הזה. היא אומרת לכל העולם, אני המנהיג הפלסטיני ולא הוא. ולכן יש פה בעייתיות, איך הוא יוכל לייצג את עצמו כמנהיג כל העם הפלסטיני, כשלא רק בעורף, אלא לידו, בקו מקביל, אומרת הנהגה אחרת של תנועה פלסטינית אחרת, שמקבלת לגיטימציה לא פחות ממנו, אני המנהיגה ולא הוא. ולכן בהקשר הזה, יש לו, הייתי אומר, חזק, אבל, או יותר נכון, יציב, אבל עם בעיות פנימיות לא פשוטות. למרות שאפשר להגיד אולי לזכותו שהוא יותר חזק ממה שישראל חשבה בהתחלה, כשהוא נכנס לנעליו של יאסר ערפאת. זו אחת, תראי, האיש בשורה התחתונה, האייטם שלנו לקראת סיום, האיש חצה וצלח 12 שנה, עם כל המאמורות הדי קשות והגבוהות, גם מבית וגם מבחוץ, בינתיים, בהצלחה יחסית לא מבוטלת, בעוד שהוא לא הביא אפילו הישג אחד משמעותי עבור העם שלו. פלסטינים. ולכן אני טוען שבינתיים, כל אלה שמיהרו להכתיר אותו כאפרוח מרות נוצות, כן. אני חושב שהזדרזו קצת. טעו. סגן אלוף במילואים אלון אביתר, לשעבר יועץ למתאם פעולות בשטחים, תודה רבה לך. בבקשה. לך.